לחיצת היד. שבתי, הביתה, אחריי, יום עבודה ארוך. הייתי רעב וצמא. רחצתי מהר את הידיים. וישבתי אל השולחן לאכול. ארוחת ערב. במשך הארוחה פנתה אליי האישה שלי. אני דואגת לך מאוד. אתה כל כך עסוק באחרונה. תאר לעצמך. זה כבר כמעט שנה שלמה שלא בקרנו בתיאטרון. אני לא רוצה ללחץ עליך. אבל, אולי נצא הערב? אם לא נמצא כרטיסים לתיאטרון, אז נלך לקולנוע. קראתי בעיתון אתמול, שבקולנוע עצמאות יש סרט מצוין. עניתי. חבל, אין אני יכול ללכת איתך הערב. שמעתי היום שחברי דוד חולה מאוד. כבר שבוע שהוא שוכב בבית החולים. עליי לבקר אותו הערב. גמרתי את הארוחה. קמתי מן הכיסא. לקחתי את מעילי. ויצאתי מהר מן הבית. היה ערב קר. בחוץ היה חשך. גשם כבד ירד. בפנת הרחוב על המדרכה עמד איש זקן. פניו היו לבנים ועצובים. בגדיו היו קרועים וידיו היו מלאות פצעים. הזקן פנה אליי, ובקול חלש ובוכה בקש נדבה. שמתי את ידי בכיסי ולא מצאתי כלום. חיפשתי בכל כיסי, והנה הם ריקים. ברגע זה זכרתי שלא לקחתי כסף אתי כאשר יצאתי מן הבית. בראשונה לא ידעתי מה לעשות. הזקן עמד וחיכה. רחמתי עליו מאוד. דקות אחדות עברו בשתיקה. פתאום לקחתי את היד הרועדת של הזקן ולחצתי אותה באהבה ואמרתי לו, סליחה, אין לי דבר לתת לך. במקרה כיסא ריקים. ברגע הזה ראיתי גל אור עולה בעיני הזקן העצובות. לאט לאט עלה גם חיוך על פניו, והוא אמר לי, ברוך תהיה, אל תדאג, אין דבר. הלחיצה של ידך טובה, בעיניי כמו נדבה. לא ידבר אחד בפה, ואחד בלב. אתם יכולים לתרגם לאנגלית